ברוכים הבאים לערב השקת הספר הצודקים והנרדפים, מי שלא ראה את הספר, מאת דוקטור אופירה גרביס קובלסקי. איך? גרובייס, גרובייס, לא כתוב גרביס. רביס כתוב, אין שם שני יהודים, יש שם שני בבים. אבל חזקה עליה שאתה יודעת. ובהוצאת אוניברסיטת בן גוריון בנגב. אני מקדם בברכה בתוכנו את שר התיירות יריב לוין, ידיד המכון והמורשת, אשר השתתפותו כמעט הוטלה בספק בגלל אפשרות שמושב החורף של הכנסת יתארך, יתמשך עד לערב זה. אז אני שמח מאוד שאתה איתנו, השר לוין, כי יש לך, למרות גילך הצעיר יחסית, שורשים משפחתיים בתנועת החירות ההיסטורית, ואני מקווה שעוד נשמע על כך בדבריך. אגב, היום ביקרה במכון חברת הכנסת איילת נחמיאס ורבין מהמחנה הציוני. היא הפתיעה אותנו, מסרה לחדש וביקשה לערוך אצלנו במכון רב שיח על השיח שמתנהל היום בציבור הישראלי. אז דרישת שלום לך. אני מקדם בברכה את דוקטור מיכאל פייגה, מקווה שאת השם הזה ביטאתי נכון, ופרופסור מעוז עזריהו, את פרופסור יחיעם וייץ, את חבר ההנהלה אריאל בולשטיין, וכמובן את מחברת הספר וקלת הערב, דוקטור אופירה קובלסקי, ואת בני משפחתה שנמצאים פה איתנו, ואתם כמובן קהל נכבד שאני רואה בתוכו כמה מוותיקי תנועת החירות ההיסטורית. ברוכים הבאים. הספר שאנו משיקים הערב מוסיף נדבך חשוב לחקר הימין בציונות, ביישוב ובישראל, ובמיוחד חקר הימין לאחר קום המדינה, בגילומה של תנועתו הפוליטית המרכזית, תנועת החירות. וצריך לדייק בשם, תנועת החירות מיסודו של הארגון הצבאי הלאומי בארץ ישראל. עכשיו תעשה ראשי תיבות של זה, אז יצטמצם. זה השם המלא שמשקף את המהפך שחל בקום המדינה, כן, אז כבר חל מהפך, אבל מהפך ממחתרת לוחמת הפועלת במחשכים, מתחת לפני השטח, אל תנועה פוליטית המתנהלת בגלוי ומעל פני השטח, כחלק מן המהות הדמוקרטית של המדינה הצעירה. ואם נתמקד באישיות המרכזית שקשורה במהפך זה, הרי זהו מעברו של מנחם בגין, ממפקד האצ"ל המבוקש בטרם קום המדינה, למעמד של יושב ראש תנועת החירות לאחר קום המדינה, כמנהיג האופוזיציה הראשית לשלטון הנצחי של מפאי ודוד בן גוריון. זה היה מעבר לא פשוט, אך חלק, הודות למנהיגותו של בגין, אשר מנע מלחמת אחים בפרשת אלטלנה מצד אחד, מצד שני, אתם זוכרים שהוא יזם את ההפגנה הסוערת נגד השילומים מול הכנסת ב-1952. היה גם מהפך פנימי בתוך המחנה הז'בוטינסקאי, מן התנועה הרוויזיוניסטית, הצוער, שנוסדה ב-1925, לתנועה שהתבססה על לוחמי המחתרת והמשפחה הלוחמת בראש ובראשונה, וכבשה מיידית את ההגמוניה במחנה יורשי ז'בוטינסקי. כשם שהאצ"ל המחתרתי ראה את עצמו צודק ונרדף, הן על ידי הבריטים והן על ידי היישוב המאורגן, כך יורשתו, תנועת החירות, ראה את עצמה כמי שנמצאת במדבר האופוזיציוני, ואם תרצו, בשירות האומה מספסלי האופוזיציה הצודקת והנרדפת. צודקת בדרכה, ברעיונותיה, באידיאולוגיה שלה, שנסמכת בבסיסה על מורשת זאב ז'בוטינסקי, ומודרת על ידי השלטון, מי לא זוכר את הסיסמה של דוד בן גוריון, בלי חירות ומק"י, ומקופחת כמובן היא ומורשתה מלפני קום המדינה בזיכרון הקולקטיבי המוכתב בגסות, הייתי אומר, על ידי האינדוקטרינציה בכל התחומים שהשליטה מפאי. הספר שלפנינו חושף כל זאת
הוא גדוש ומלא בכל מה שקשור לתנועת החירות שהתקיימה למעשה עד 1965, את נהפכה לגחל ולאחר מכן לליכוד בדרך אל המהפך השני, המהפך הפוליטי, המהפך בהי הידיעה של מאי 1977, המהפך שנחוג כאן קומה מעלינו, בקומה מעלינו עולם עצמאות, נחוג המהפך אחרי שבגין הודה שהוא הועיל להודות שהוא זכה בבחירות, זה קרה קשה לו כנראה, אז הוא בא לפה וכאן נערכה חגיגה גדולה, קומה שעומדת להפך בקרוב לחלק ממכון ז'בוטינסקי. הספר הוא כמעט אנציקלופדיה של התנועה ומוסדותיה, שלוחותיה, זרמים פנימיים בקרבה אישיה, וכמובן ביטעוניה והיומון חירות, שבראשו התנוססה סיסמת התנועה, איך אומרים בימינו, הסלוגן שלה, לשלמות המולדת, לקיבוץ גלויות, לסדק סוציאלי, לחירות האדם. צריך לבדוק אם הסיסמאות האלה עדיין תקפות. ספר שמספר את תהליכי התגבשות התנועה והתנהלותה לאורך 17 שנותיה, מלחמתה הפוליטית העיקשת, מורשתה הז'בוטינסקאית, מערכות הבחירות שבהם עלתה וירדה, ירדה ועלתה, ועידות, מוסדות, עיתונים, קרוזים, נאומים, סמלים וטקסים, כשעל כל זה מנצח האיש הנערץ שכמעט לא היו עוררין על מנהיגותו, ואשר 29 שנה הוביל בהקשנות את מפלגתו בדרך האיסורים האופוזיציונית המתסכלת, עד שזכה לחולל מהפך דרמטי שהוכרז עליו ברוב עם וחג, כפי שאמרתי, כאן בקומה מעלינו. ספרה של אופירה, גדוש במידע, אך עיקר חשיבותו לדעתי הוא בהיותו ספר חלוצי בתחומו, ספר שמוסיף נדבך חשוב לחקר התנועה הרוויזיוניסטית ותנועת החירות, שהודרו מן המחקר האקדמי ובקושי נלמדו בתיכונים ובמחלקות האוניברסיטאיות, לתולדות העם היהודי, היישוב והמדינה, או שהוצגו בצורה מעוותת, אם לא לומר מסולפת. אופירה צועדת בדרכם של חלוצי מחקר הימין, יעקב שביט, יחיעם וייד שנמצא איתנו פה, אברהם דיסקין, אודי לבל, שכבר כתבו ספרים בנושאים דומים. אני בטוח שהמחקר שלה יעודד עוד ועוד התעניינות בתחום מוזנח זה, ויניב מחקרים אובייקטיביים. ואכן אצלנו כאן בארכיון של תנועת ז'בוטינסקי, ונמצאת פה המנהלת, אמירה שטרן, ובוודאי במרכז בגין בירושלים, אנחנו חשים בהתעניינות הגוברת בתנועה הלאומית, ורואים זאת במחקר המתעצם בתולדותיה ובפעולותיה. אנו שמחים להעמיד לרשות החוקרים והמתעניינים את החומרים השמורים ממנו, גם באמצעות אתר האינטרנט החדש העשיר של מכון ז'בוטינסקי, ובספר שלנו אפשר למצוא כמעט בכל עמוד את טביעת האצבעות של ארכיון המכון. וללא ספק פעולתנו תתרחב כאשר יסתיים שיפוץ הקומה שמעלינו, ויהיה לנו ארכיון מוגדל וגם אולם כנסים יותר נוח מהאולם הזה שאתם יושבים בו. אולם כנסים ראוי לשמו. אז ראשית לכל ברכות לדוקטור אופירה גרובייס קובלסקי, וערב מענה ונוסטלגי לכולנו. וראשון המברכים, אורח הכבוד בערב זה, שר התיירות, חבר הכנסת יריב לוין, הוא אחיינו של חבר הכנסת הראשונה מטעם תנועת החירות ומפקד אלטלנה, אליהו לנקין, זיכרונו לברכה. השר לוין, בבקשה. תודה רבה, יוסי, דילגת על דור. אמא שלי היא אחייניתו, אבל... קודם כל, ערב טוב, ידידי יוסי אחימאיר, יושב ראש המכון, חברי הנהלת המכון, עובדי המכון, וכמובן, קלת הערב, דוקטור אופירה גרובייס קובלסקי, בסוף נלמד, עד סוף הערב. ואני מוכרח לומר, שמטבע הדברים נתקלתי וקראתי הרי לא מעט ספרים בחיי, אבל אני לא זוכר שראיתי ספר ששמו כל כך מתאה כמו השם של הספר הזה. הצלחת פה באמת לעשות משהו יוצא דופן. וזה מהטעם הפשוט, שכשראיתי שקוראים לספר הצודקים והנרדפים, חשבתי שמישהו כתב ספר על קורותינו היום כחברי הליכוד בממשלה ובכנסת.
ואז הסתכלתי וראיתי שזה בכלל מתייחס לאיזושהי תקופה קודמת ורחוקה בהיסטוריה, ואני מוכרח לומר שאני חושב שלא במקרה השם של הספר הוא שם שמכוון מאוד לרגש ומבטא, אני חושב, לא רק תחושה, אלא גם תמונת מציאות, שהיא תמונת מציאות בעיניי מאוד מאוד בעייתית. ותמונת מציאות שאני חושב שיש לנו אחריות רבה, ותכף אני אתייחס לזה להביא ולשנות אותה. אני, כמו שהזכן כאן יוסי, גדלתי בבית שהיה, לפחות מצד אמי, באמת בית רוויזיוניסטי. סבי וסבתי היו לוחמי אצ"ל, סבי היה מנושא הארון של ז'בוטינסקי, כפי שהזכיר יוסי, דוד של אמי אליהו למקין היה מפקד אלטלנה. ואני בהחלט מוכרח לומר שגדלתי לתוך ההרגשה הזאת שיש לנו אמת חזקה ומוצקה, ובצידה רדיפה וחוסר יכולת שלנו להביא את האמת הזאת באמת למקום שבו אנחנו יכולים לממש אותה הלכה למעשה. וכשאני אומר גדלתי לתוך התחושה הזאת, זה די מוזר, כי אני בסך הכל יליד שנת 69, כלומר בעצם כבר בגיל 8 כבר הייתי במציאות אחרת שהליכוד היה לפחות ברוב השנים בשלטון, והתחושה הזאת ממשיכה ומלווה אותנו לכל אורך הדרך, עד כדי כך שאני לא אחת מגיע למסקנה מתוך ויכוחים ושיחות שיש לי עם חברה שאנחנו בכלל מאוד אוהבים את הפוזיציה הזו, שהיא מאוד נוחה. שבעצם אנחנו ממש יראים, לא מהעניין שלא נהיה צודקים, כי אני חושב שהדרך שלנו היא דרך נכונה, ומדהים לראות עד כמה דברים שאמר ז'בוטינסקי ודברים שאמר בגין, ומעשים ועמדות שהצגה תנועת החירות לכל השנים, היו נכונים אז ונשארו נכונים היום, ואני חושב שזה לא יהיה סיכון גדול לומר שימשיכו להיות נכונים גם בהמשך. אבל אם אפשר להבין למה אנשים רוצים להיות במקום שבו הם צודקים, קשה מאוד להבין למה כל כך נוח להתאהב בתחושת הנרדפות הזאת. עד כדי כך לפעמים שאנחנו נמצאים כל כך במקום הזה, שאנחנו מגיעים למקום, ואני חושב שאנחנו שומעים את זה הרבה מאוד וגם מרגישים את זה הרבה מאוד, שאנחנו באמת בשלטון, אבל אני חושב שזאת לא המטרה. המטרה היא לשלוט על פי דרכנו. ואנחנו מוצאים את עצמנו פעם אחר פעם במקום שבו אנחנו באמת מגיעים לשלטון ונמצאים שם, אבל כל הזמן במין חשש כזה, כל הזמן עם כזה חצי צעד אחורה, עם איזה התנצלות, עם איזה הרכנת ראש. ואנחנו רואים את זה בהרבה מאוד תחומים, והייתי אומר שבמידה רבה, ואת זה צריך לומר, הדבר הזה קיבל חותמת מאוד מאוד משמעותית במהפך של 77, כאשר אנחנו עלינו לשלטון, וצריך להודות בחדר הזה בהרבה מאוד מובנים, או ששימרנו את הקיים, או שלפעמים אפילו המשכנו בקו הקיים. וזה מתחיל מדברים שנוגעים לעניינים של מינויים, שבהם באו ואמרנו, אנחנו נשמור על הממלכתיות, כלומר, אנחנו לא נביא את האנשים שלנו, או במילים אחרות, אותם אנשים שלנו שהודרו כל השנים ממוסדות השלטון, ימשיכו להיות מודרים הפעם על ידינו בשם הרצון לקיים איזושהי ממלכתיות, שהיא מאוד נכונה, רק היא לא יכולה להתעלם מהעובדה שכל אלה שכבר ישבו שם קודם לא הגיעו לשם בדרך מקרה, אלא הגיעו לשם תוך העדפתם על פני אנשינו שלנו מלכתחילה. והיא נמשכה גם בחלק מהפעולות שעשינו. אנחנו עלינו לשלטון, החלנו ריבונות בצעד אמיץ בגולן ובירושלים, לא עשינו את זה בחלקים אחרים של יהודה ושומרון, עשינו לעומת זאת את אותו מהלך של הסכם השלום עם מסירת סיני. אפשר להתווכח, אולי זאת הייתה, זה היה דבר נכון, אולי יש מי שאומרו פחות נכון, אולי זה היה מעשה שהציל את מדינת ישראל והביא לה המון תועלת, אולי זו הייתה שגיאה קשה, נדמה לי שדבר אחד אי אפשר להתווכח, זה היה הרבה יותר דומה לדרך שלהם מאשר לדרך שלנו. את זה צריך להגיד ולומר. ואותה תחושה הזאת שאנחנו
לא רק נרדפים, אלא הייתי אומר באיזשהו מקום, היא לא ממש מכירים עד הסוף בערך עצמנו, היא גם באה לידי ביטוי גם היום, בהתנהלות היומיומית שלנו, בהרבה מאוד עניינים. ואני חושב שבמידה רבה מאוד, היה צריך לעבור עוד דור, והגיע הדור שאני שייך אליו של, אם אפשר לקרוא לזה, בני הדור השלישי של לוחמי המחתרת, שבמידה מסוימת אולי לפחות, אני מקווה, מצליחים להשתחרר מה, לא יודע אם לקרוא לזה תסביך, אבל מהצורך הזה להיות כל הזמן במקום שבו אתה אולי נרדף, ובאים ואומרים בצורה ברורה ובאופן חד, אנחנו רוצים לעשות שינויים יסודיים בדרכנו שלנו ולממש את המנדט שלנו בכל מגוון העולמות, מעולם התרבות ודרך עולם המשפט ובמקומות אחרים. ואני חושב שזה בהחלט תהליך שהוא תהליך מעניין. אגב, הוא גם בא הרבה פעמים לידי ביטוי בוויכוחים שיש לנו עם בני הדור שקדם לנו, שעדיין נמצאים בתוך המערכת הפוליטית והם מכהנים. ואני חושב שהדבר הזה יש לו באמת שורשים עמוקים באותם דברים שמנותחים ומדובר בהם בספר. ובעיניי לפחות, אני חושב שהאתגר הגדול הוא לצאת מהמקום הזה ולומר, יש לנו דרך ואנחנו באמת צודקים, ואנחנו לא, כבר מזמן לא צריכים להיות במקום שבו אנחנו גם נרדפים או מרכינים את ראשנו, אלא ההפך הוא הגמור. ובמובן הזה, אני חושב שאנחנו עדיין צריכים לעבור כברת דרך לא מעטה. בסוף צריך לזכור, אנחנו אמנם נמצאים בשלטון, אבל אנחנו לא משכילים לבצע את המהלכים והפעולות שיביאו לכך שגם בתקשורת וגם במערכת המשפט וגם בעולם האקדמי, עמדתנו ודעתנו ואנשינו יהיו כפי שהם צריכים להיות נוכחים. ובעיניי זה דבר חשוב והכרחי לקרוא את הספר, לראות מה הבסיס של העניין הזה, אבל להבין שבניגוד למה שהיה אז, שאולי זה היה כורח המציאות, היום אנחנו נמצאים במקום אחר לגמרי, והדברים האלה במידה רבה תלויים בנו ובמעשינו. עוד הערה אחת שהיא בעיניי מאוד חשובה, וגם במובן הזה אני חושב שאנחנו עושים צעדים ראשונים של יציאה מהמצב הזה שתיארתי קודם, היא באמת בנושא של המחקר האקדמי ולימוד ההיסטוריה של התנועה שלנו. אם יש תחום שבו רדיפתנו הייתה אולי הבוטה ביותר, זה התחום הזה של העלמת ומחיקת וטשטוש חלקה של תנועת החירות ושל הציונות הרוויזיוניסטית בציונות בכלל ובתקומת מדינת ישראל בפרט. ודחיקת ומחיקת חלקם לא רק של התנועה ודרכה, אלא גם של האנשים שהיו שותפים לה והובילו אותה. ואני חושב שהדבר הזה בוודאי בא לידי ביטוי בכך שזה פשוט מדהים לראות עד כמה דל המחקר האקדמי בתחומים האלה. עד כמה אין כמעט, אין מחקרים ואין אנשים שעוסקים בנושא הזה בכלל, אל מול השפע הבלתי נגמר של מחקרים וכתבים שעוסקים באותה תקופה, אבל מזוויות אחרות בוחנים אולי את פעולתן וחשיבותן של תנועות אחרות, שאני לא מזלזל בהם כמובן. ובמובן הזה אני חושב שהספר הזה הוא תרומה נוספת, והוא בהחלט עוד צעד באיזושהי פתיחת צוהר בעניין הזה, שלאט לאט הולך ומתרחב, של השארת באמת חומרים ומחקרים באופן ובדרך כזו שבאמת יציירו תמונה נאמנה. וכדי שלא יהיה ספק, גם בעניין הזה אנחנו נמצאים מרחק עצום. רק אתמול חזר הבן שלי בן ה-16 ממסע הזהות שערכו לו בבית הספר לקראת קבלת תעודת הזהות, והם ביקרו בהר הרצל, ושם שאלתי אותו איך היה, אז הוא תאר לי איך היה, הוא אמר לי, טוב, קיבלנו ככה קצת משנה שמאלנית, כמו שבדרך כלל לקחו אותנו לקבר של הרצל, דיברו איתנו כמה דקות, לקחו אותנו לקבר של רבין, שם הושיבו אותנו ונתנו לנו הרצאה שלמה, אחר כך ראינו אנדרטה לאוניית מעפילים, ועוד איזשהו מקום, ראינו שאיזשהו יווני היה נשיא יוון, הגיע לביקור, אז אמרו לנו כמה מילים על זה, ובזה הסתיים העניין. אין ז'בוטינסקי ואין
כמובן שום דבר שרלוונטי לדרך שלנו, וזה קרה עכשיו, אתמול בבית הספר של הבן שלי, כן, לא במקום אחר. ולכן אני חושב שאנחנו צריכים באמת להפנים את הלקח הזה ולעשות את השינוי הזה, כי בסוף הוא משפיע על העתיד של ילדינו, וכפועל יוצא גם על העתיד שלנו כאן, ולאן המדינה הזאת תלך. ובמובן הזה, והפעם אני אקצר ואומר, אופירה, אני חושב שמגיעות לך ברכות גדולות, גם על התרומה, באמת, להצגת ההיסטוריה של מדינת ישראל כפי שהיא, וגם על כך שאת מצליחה להאיר בפנינו בשם הפרובוקטיבי הזה שבחרת, תובנות ומחשבות, שהמידע שיש בספר הוא הבסיס להבנתם, אבל הם מחייבים אותנו להרבה יותר חשיבה, ומה שלא פחות חשוב מזה, להרבה יותר מעשים. אז אני באמת רוצה לברך אותך, להודות לך יוסי על ההזמנה, ולאחל לכולנו שנמשיך להיות צודקים, ושנמשיך לעשות בדרכנו ללא מורא ובאמונה שלמה. תודה רבה. ולוין, המסקנה עולה מדבריך, המסקנה שלי, שאתה והליכוד צריכים יותר לתמוך במוסד המורשת התנועתי, מכון ז'בוטינסקי, כדי שיפיק מחקרים ויפיק תרבות ויוציא לאור מורשת ציונית ברוח זאב ז'בוטינסקי. אני אגיד לך מה הייתה המסקנה הנוספת. כן. שהיינו צריכים לקבל עוד 8 מנדטים שהלכו לבית היהודי, ואז היינו מחזיקים את משרד החינוך, היה לנו יותר איתן. אני מבין. טוב. אבל אתה יודע, זה הכל... בסדר, טוב. הפער שבין ה... השאלה אם הבחירות קרובות או לא קרובות, אם אפשר לסמוך על זה או לא. אם אני פה, אז בטעים זה בסדר. טוב, תודה רבה לך, באמת, על דברים החשובים שאמרת. אם כי תדע לך שלא כולם פה, שמיישבים פה עם אנשי תנועת הליכוד. כמה וכמה חשוב שישבו. אוקיי. טוב, רבותיי, זאת איננה טעות. הספר על תנועת החירות יצא לאור על ידי בית הוצאה לאור, הנושא את שמו של היריב הגדול, דוד בן גוריון. ואני מבקש אתה את הסוציולוג דוקטור מיכאל פייגר, ראש מערכת ספריית חקר, סדרת המונוגרפיות בהוצאה לאור של אוניברסיטת בן גוריון בנגב, לברך מטעם ההוצאה. בבקשה. אני באמת באתי לברך בשם ההוצאה, אבל נהניתי מאוד מהדיאלוג הנחמד הזה. אני חושב שאם אתם רוצים שיצאו ספרים רבים שעוסקים במורשת של במורשת חירות ובגין וז'בוטינסקי. ספר ראשון על התחום הזה זה שלי. אז אם כך, אני חלילה, ודאי שיש צורך לטפח את מוסדות התרבות כולה. מקום 150 ברשימת. אבל פרט, אני אגיד שפרט לספרה של אופירה, ושאני אדבר עליו ובאמת ברכות רבות, אז ז'בוטינסקי זכה אצלנו לא לספר אחד, אלא לפני שנה באמת בשיתוף, בהוצאה משותפת, כך שאולי מה שניתן לעשות זה אכן לדאוג לכך שמכון בן גוריון יסגשג, ואז יצאו ספרים רבים שעוסקים גם במורשת הימין. זה הרבה יותר קל לנו לעשות. אף אחד לא יבוא בטענות אם כך, כן. אנחנו מוכנים להוציא ספרים מהבן גוריון. אני מניח שזה גם אתגר שכל אחת ממוסדות המורשת יוציא דווקא על מנהיג מכיוון אחר, ובעניין הזה זה גם בהחלט צריך להגיד שבן גוריון בדרך מסוימת הוא גם מככב בספר עצמו, אם כי בתור, אם מדברים על הצודקים והנרדפים, אז בתור התפקיד של הרודף יותר מכל דבר אחר. והספר היפה לא רק מבחינת הרמה והאיכות האקדמית, אלא גם מבחינה אסתטית שצריך להגיד. ושכאן באמת זה הרבה בזכות הארכיון הנפלא שנמצא כאן, אז יש פרק על כרזות ועל קריקטורות, ואני חושב שתמונתו של בן גוריון מופיעה בספר הזה הרבה מאוד. כך שמהבחינה הזאת, אז לפני שאני אשבח את אופירה, אני מניח שאני צריך קודם כל לשבח
אותנו, את ההוצאה, נכון? אפילו ש... וזה שאנחנו עוסקים קודם כל בשאלות של איכות אקדמית. אנחנו לא, הספר הזה לא התפרסם כיוון שאנחנו צריכים ליצור איזשהו איזון מלאכותי, אלא כיוון שזה באמת ספר יוצא מן הכלל ועבר את הבדיקות המחמירות ביותר של מיטב ההיסטוריונים בישראל, שיושבים במערכת שלנו. ובאמת מהבחינה הזאת, אז אנחנו שמחים שהוא מצטרף. אנחנו במיוחד שמחים כמובן שהוא יוכל להועיל, להביא תועלת לחוקרים בהמשך, שהוא יוכל להביא תועלת לסטודנטים ולמרצים, שאני חושב שמה שכבוד השר אומר הוא נכון. אני חושב שכמות החומר שקיימת ושאפשר איתה להחזיק קורסים ושיעורים וכל זה אינה מספקת, אז זה בהחלט טוב מאוד שהספר הזה יצטרף. ובוודאי גם לציבור המשכיל הרחב שאנחנו מקווים שימשיכו ויקראו. אני רוצה להגיד משהו גם באמת בשם ההוצאה וגם בתור ידיד של אופירה. אנחנו נפגשים תמיד בכנסים ומעריך, ואני רוצה, הנושא הזה שהוא נושא מאוד חשוב, זכה למחברת הראויה, צריך להגיד. וגם מבחינת המחקר הבאמת מאוד קפדני ומאוד עשיר, וגם מבחינת הממדים האסתטיים, שזה לא רק ההקרזות והקריקטורות והצילומים שגורמים לכך שכאשר אתם מחזיקים את הספר ואתם קוראים, אתם רואים, ואתם חוזרים אל התקופה, ואתם ממש מסוגלים להבין עד כמה שרק ניתן, וזה במידה רבה לא כל כך ניתן לחזור כל כך הרבה שנים אחורה ולהבין עד כמה שניתן, אתם יכולים לקבל את זה. ובנוסף, משהו שאני חושב שכל אחד שיוצא לו להדריך, ללמד, יגיד לתלמיד של דוקטורט או למי שרוצה לעשות מחקר, התשוקה, הרצון, השאיפה, הקשר האישי, חייבים להיות שם. וכאן זה ספר שאני חושב יוצא מהלב ונכנס אל הלב. הוא ספר שקשור במידה רבה גם לביוגרפיה האישית, כלומר הוא ספר שהוא מצד אחד כולל הקפדה מלאה על הצד האקדמי המוקפד ביותר שרק ניתן, ומצד שני הוא גם מבטא אהבה לנושא. והשילוב הזה הוא שילוב שהוא חשוב מאוד, כי אופירה נמצאת כאן, אני חושב, בסיום של מסע ארוך, שזה מצד אחד זה סיום, מצד אחד אחר זה פתיחה, זה התחלה. כפי שאת תראי, כאשר מפרסמים ספר, אז מגיעות הזמנות, תופכת להיות המומחית בתחום, מתייחסים רבות לספר, וכמובן מתחילים לחשוב על הספר הבא ועל ההמשך, ויש לי כאן הצעה גם קצת לסיום הדברים. אבל הנושאים שהיא עוסקת, שזה לא, הנושאים זה לא בדיוק, זה לא הפוליטיקה של חירות באותה תקופה, וזה לא מאבקי הכוח שהיו בפנים, זה בראש ובראשונה סמלים, מערכת הסמלים, והטקסים, ודברים שהיו באמת, במיוחד, עבור תנועת חירות היו חשובים מאוד, ובין הציטוטים באמת הנפלאים. אני צריך להגיד משהו לזכות התנועה, שדובריה ידעו לדבר ולבטא ולהתבטא, אז אני, לא מתוך ממש. ידעו ויודעים. מבחינת הספר, ידעו. מבחינת הספר, שעוסק בעבר, אז אני דווקא רוצה לצטט את ז'בוטינסקי, שזה קצת קודם אולי לתקופה של הספר, אבל אומר, צרמוניה היא התכונה המבדילה בין פרא לבין תרבות. לימדו את אנשי ביתר צרמוניה של חיי יומיום, לימדו אותם להלביש תפארת על כל הכהונות הכי בנאליות של החיים, לצעוד לתפארת, לדבר ולצחוק ולאכול לתפארת. אבל אני חושב שקשה למצוא תנועה שהממד הסימבולי הזה, מה שאופירה עוסקת בו, שזה ההון התרבותי,
הוא כל כך מרכזי בו, כמו תנועת חירות של אותה, של אותה תקופה. וכמובן שצריך בהקשר הזה, הספר הזה עוסק בטרנספורמציה, במעבר משלב מסוים, השלב של המחתרת אל השלב של התנועה, המפלגה, שלב מסוים שאפשר אולי להגדיר אותו כסוג של התמסדות, ומאז עברה תקופה, ואני חושב שקשה לקרוא את הספר הזה בלי לחשוב ולהרהר, וזה ספר ש... חשוב לך שעצמו, וחשוב כשמסתכלים עליו בפרספקטיבה מבחינת ימינו, ואני חושב שכיוון שהספר הזה הוא מגיע לסוף שנות ה-50 בערך, אני חושב שאולי היה ראוי באמת להמשיך את המחקר הזה, ואני חושב גם שלא קשה לחשוב על מישהי יותר מתאימה מאשר אופירה לנסות ולהתעמת עם השינוי הזה. אז באמת ברכות ובהצלחה, ובהצלחה בהמשך, והרבה רגעי נחת כמו הרגע הזה. תודה רבה דוקטור מיכאל פייגה, ותודה רבה לשר יריב לוין ש... עזב אותנו עכשיו. הספר מבוסס על עבודת הדוקטורט של אופירה, והיו לה שני מנחים. האחד דוקטור יחיעם וייץ, והשני פרופסור יחיעם וייץ, והשני פרופסור מעוז עזריהו. כל פרופסור גם דוקטור. יחיעם וייץ, פרופסור וייץ לא ידבר, אבל פרופסור מעוז עזריהו ידבר, והוא גיאוגרף מהחוג לתולדות ארץ ישראל באוניברסיטת חיפה, דייקתי לגיאוגרפיה באוניברסיטת חיפה, ואני מזמין אותך לשאת דברים לדוקטורנטית שלך. כן, תודה. מה היא פה? אבל עוד לא שמעתי אותך, אז אני לא יודע. אז אני אתחיל בכמה דברים אישיים. בעצם המחקר הוא של אופירה כמובן, ומי שהנחה אותה זה היה פרופסור יחיעם וייץ, חברי, והוא פנה אליי וביקש ממני להיות שותף, אז אני שותף זוטר, אני חייב להגיד. וכשותף זוטר, אני חושב שעשית באמת עבודה מאוד חלוצית פה, ללא ספק. הייתי אומר שזה לא רק על תנועת החירות, אחרי 65 אפשר גם לעשות את זה על מפלגות אחרות, זה חסר. דווקא פה, תנועת החירות זכתה למשהו שמפלגות אחרות עוד לא זכו לו. אז כדאי גם לציין את זה. ואני גם, אז כל המחמאות שלי קיימות, אני מדבר כמו הורה באיזשהו אופן, כן? ובצער קצת, אני יכול להגיד, כשאני חושב על הדוקטורט שלך בהנחיה איתך, אז להשוות אותו להנחיה של הדוקטורנטים אחרים, זה באמת, זה היה דוקטורט כזה שלא הייתי צריך לעשות כלום כמעט, שזה מעורר קינה, אני מקנה בעצמי כמעט פה, כן? אני חושב על אחרים שאני צריך כל משפט שם, אני חושב שהוא לא טוב ולא נכון, ואני שואל את עצמי, מה הסכמתי וזה, אופירה, זה באמת המחמאה הכי טובה שיכולה להגיד לך, אני מדבר במצוקת נפשי, כן? אז זה כמנחה, כן? באמת, תוך 3 ימים ידעת יותר ממני. זה הדבר הכי חשוב בדוקטורט, כמנחה. ימי, אני מקווה שאתה לא, אתה מבין על מה אני מדבר. ימי זה אני. יחיעם וייץ, כן? כמנחה, כן. תראו, אני עכשיו, אז אני עובר למקום אחר לגמרי. אני חושב שהכותרת, צודקים ונרדפים, זה כותרת נהדרת. דרך אגב, זה לא רק תנועת החירות. תחשבו על המרתיעים הנוצרים במאה השלישית, שנייה השלישית, זה התחושה הזאת. או של קיבוצניקים, אם הפעם גם הם היו צודקים ונרדפים. וגם היום יש הרבה צודקים ונרדפים, וזה, אני חושב שגם בשמאל היום, מי שקורא את הארץ, לא רק צודקים, אלא גם נרדפים וגם רודפים והכל ביחד. לא דברים, כל כך צודקים. אבל נרדפים ורודפים, והכל בסדר. נרדפים, אבל... לא, לא, צודקים זה מי שחושב שהוא צודק. אני לא, הקדוש ברוך הוא, אני לא קובע. הלוואי והייתי יכול לקבוע, לא יודע. והצודקים והנרדפים עורר אותי, כשאופירה הזמין אותי, לדבר על משהו אחר, לא על תנועת החירות, בכל זאת כדי להראות לכם שזה יכול להיות אחרת. אלא על ממשק בין תנועת החירות והחברה הישראלית, או הארץ ישראלית וישראלית בכלל, כלומר אני גם קצת אקדים קצת אחר, ואני אומר את זה ככה, שאולי צודקים, אולי נרדפים, אבל כבר כמה פעמים יצא לי שמראיין ברדיו, או עיתונאי מצלצל, כשמתפרסם הסקר הדו-שנתי, הייתי אומר, כן, של שמות הרחובות בארץ, ואומר לי, איך אני יכול להסביר את זה שמספר הרחובות הכי גדול בארץ שיש לאישיות זה ז'בוטינסקי. ואני מתחיל את כל הרעיונות האלה בתמיד באותה תשובה, לא יודע. אבל זו עובדה. הנה אתן לכם את המספר מראש, גם צודקים, גם נרדפים, אבל גם מנצחים.
55 רחובות בארץ קוראים על שם ז'בוטינסקי. זה היה נכון לפני 5 שנים, לדעתי לא נוסף אף אחד מאז. אם אתם רוצים לדעת, מספר 52, במקום שני זה הרצל עם 52. כלומר, אני חושב שזה די מעניין. בן גוריון, מקום שלישי עם 48, אבל יכול להיות שיש לו שכונות שלא נספרות עם רחובות. אז המספרים הם לא כל כך ברורים כאן, ויש גם בתי ספר וכו' וכו'. אני רק נותן לכם, לפחות בשמות רחובות בקטגוריה הזאת, ז'בוטינסקי הוא המנצח ללא עוררין מספר אחד. ומכיוון שזאת עובדה שאין לי הסבר, תמיד אומר, למה אין לי הסבר? כי צריך לבדוק איך זה קרה. היסטורית, אני לא צלצלו להם מכון ז'בוטינסקי להסביר לי איך זה קרה, אז אני לא יודע. אז אני קצת, בגלל ההרצאה ובגלל האירוע ובגלל הנרדפים בעיקר, לא בגלל הצודקים, אמרתי, בואו נברר קצת מה קרה ואיך זה קרה. אז תרשו לי, אני חשבתי להרצות לכם במשך שעה וחצי על זה, על השנים הראשונות, אבל החלטתי לקצר, מטעמים של כבוד המקום. תרשו לי להתחיל אבל מציטוט די קצר על ז'בוטינסקי, שנכתב אחרי מותו מיד, יום לאחר מכן. סליחה, יום לאחר שהידיעה הגיעה לארץ ישראל. על חייו ותפקודו עוד יסופר רבות. היום התאבל העם על בן גדול, רב כישרון לשירה, אשר נשא את כל נפשו לחלום הגאולה, אשר כבש את לב ההמונים והנוער למלחמה לחירות ותקומה, לא להפריע לי שם, אשר עבר בעצמו את הדרך הארוכה מהתבוללות לעברית חייו, אשר בא באש תמיד לעצמות ישראל. יום אבל היום לבית ישראל צמא גאולה. איזה עיתון כתב את זה? דבר. אוקיי, אז אתם יודעים מה, אז גם זה קצת מראה לנו שהיחסים היו קצת יותר מורכבים מאשר שחור ולבן, אוקיי? ולא חשוב, זה לא חתום היה על ידי שזר, אז אנחנו, זה מופיע בדבר בעמוד הראשון, כן? שזה אמירה גדולה. וכשאני רוצה להתחיל, אז אני עכשיו עובר לנושא שלי, והוא יהיה אנקדוטלי קצת, אבל סיפורים, איך קרה שיש כל כך הרבה שמות רחובות ז'בוטינסקי בישראל, אז אני אספר לכם קצת על קצה המזלג, מכמה ערים ואיך זה קרה. ואם אני הייתי צריך לתת כותרת לסיפור הזה של רחוב ז'בוטינסקי, שזו הכותרת הגדולה של הנושא שלי, הייתי קורא לזה מהדר, ביתרי, לכבוד, בסוגריים רדיפה. אז תכף תראו למה אני מתכוון. כי לקרוא על שמה של אישיות רחוב, פירושו הכרה. אבל זה יותר מסובך מאשר רק לקרוא שם. זאת אומרת, השאלה גם איזה רחוב, וכמה ארוך הרחוב, ואיפה הוא נמצא, וכו' וכו' וכו'. ופה כל העניינים החשובים מתחילים לצוף מעבר להחלטות עקרוניות. עיריית תל אביב, לדעתי, הייתה הראשונה שהחליטה בשבעה לז'בוטינסקי לקרוא רחוב על שמו. הייתה החלטה, רוקח ראש העיר דיבר על זה, כמובן שלא קרה כלום. ובנובמבר הנושא עולה עוד פעם. אבל מה שמעניין כאן, מאחורה מופיעות השאלות, איפה יקראו בתל אביב רחוב על שמו של ז'בוטינסקי? יום אחרי המוות, מוצא של ז'בוטינסקי, כותב דוד תידר, הבלש העברי הראשון, לרוקח ומציע לקרוא את רחוב קיבוץ גלויות על שמו של ז'בוטינסקי. למי שלא יודע איפה רחוב קיבוץ גלויות, רחוב קיבוץ גלויות זה רחוב ז'בוטינסקי. אז עוד קראו לרחוב קיבוץ גלויות. וההצעה הזאת הופיעה, ואחרי זה הייתה הצעה, הופיעה פתאום 4 שמות, אולי נקרא ליד שמות רחוב העלייה, ויש שם, כי זה קרוב לרחוב הגדוד העברי, ויש הקשרים היסטוריים, כן? ומה עם רחוב הירקון, שזה הרחוב הכי גדול בתל אביב, ובעצם אולי הכי מכובד? כי, טוב, פה התבורר, אני לא אעריך עם סיפור, סיפור קצת ירושלמי בשביל יחיעם וייס. כנראה השמועות היו שהרחוב הזה הובטח לאוסישקין. הוא דעה בחיים. ככה זה היה הולך, אבל זה לא הצליח בסוף, כמו שאתם יודעים וכו'. זה לא הצליח, זה היה מובטח, זה לא קרה. תל אביב הצליחה לשמור את רחוב הירקון בלי לקרוא אישיות על שמו. זה אחד ההישגים הכי גדולים של העיר הזאת, אבל יש פה ויכוח. ובפברואר, סליחה, בנובמבר כבר מתחילה מאחורה שאלת מה קורה כאן. ומופיע בעיתון המשקיף קודמו של חירות, השמאל לא רוצה, אבל האמת לשמאל הייתה השמאל מפאי, כן? היה קצת בעיה, כי אחת הבעיות, לא אמרו את זה באמת, אבל ז'בוטינסקי היה קרוב מדי, הוא בעיקר מקביל לארלוזרוב, זה קצת בעיה, כן? ואתם יודעים שפה בחייהם ובמותם, כן? ואז, אבל העירייה מאשרת את הנושא, והיה מעניין לראות עוד פעם איך נעשה מאבק פוליטי. מאבק פוליטי נעשה לא עקרוני, כולם מסכימים שצריך לקרוא על עצמו רחוב, וכולם מסכימים גם שזה יהיה קיבוץ גלויות. אבל אז בא דוב רוז, שעומד בראש סיעת הפועלים, ואומר שיש בעיה, כי המועצה החליטה, אבל ועדת השמות היא זאת שצריכה לקבוע. ורוקח אומר, אבל זה עניין פורמלי, מה זה חשוב? במילא הוועדה קובעת ואחרי זה המועצה מאשרת. אז פינקס, המפשר הגדול, מגיע ומחליט, אוקיי, אז המועצה תפסיק את הדיון, הוועדה תתכנס, תחליט את מה שיודעים שהיא תחליט, ואז המועצה שלנו תתכנס, וכך זה קרה, ובנובמבר הוחלט ונקבע סופית שרחוב קיבוץ גלויות יקבל את השם. ההמשך שזה היה מכתב מפברואר שמבקשים ממחלקת ההנדסה לקבוע את השלטים סוף סוף, כן? העיכוב נמשך.
רק כדי לגמור סיפור, וסיפור לא נגמר, רחוב קיבוץ גלויות עבר למקום אחר בעיר, וגם שם הוא ויתר על מקומו, כי זה הפך להיות רחוב ויצמן ב-52, כן? וזה עבר היום לדרום, ואולי ניצח בגדול, כי זה אחת הצמתים שהכי שומעים עליה ברדיו, כשיש פקקים וכו' וכו'. הסיפור של תל אביב וז'בוטינסקי לא נגמר. באותו חודש, באוגוסט, 18-19, ובנפרד, לא מצאתי שנוסעים את זה ביחד, בני ברק ורמת גן מחליטות לקרוא לכבישים שאנחנו מכירים אותם היום בתור רחוב אחד, ז'בוטינסקי, כן, בשם ז'בוטינסקי, בנפרד, אבל עוד פעם החליפו שם, ברמת גן קראו לזה רחוב הקשת, כל רמת גן הייתה, בעיקר הייתה מדרום לרחוב באותה תקופה, הסתכלתי במפות, לידיעת מי שגרים בצפון שם, כן, משיקולים אחרים. אבל המקום הראשון שבו הופיעו השלטים, זה מעניין, ופה יש לי קצת עניין שי, זה דווקא היה בבת ים, כבר באוקטובר 1940, נחנך היה טקס גדול לקרוא רחוב על שמו של ז'בוטינסקי, כמובן חשוב מאוד ליד רחוב הרצל, זה מועצה מקומית בת ים, אין לי ליד עדיין כמובן, ומה שקורה שמה, זה שמאוד אהבתי לראות שהדובר דיבר ראש המועצה, וגם מטעם קרן תל חי דיבר מי שהיה מורה שלי לתלמוד בכיתה ט', דוקטור ישראל צבי קאנר, אז נראה לי ככה שככה נפגשתי עם דמויות של אבא של, נכון, אבא של, כן. אז ככה, הנה, ואמרת דברים, וגם הוא מאוד איחל לבת ים שיהיה לה יום אחד נמל, ובנמל הזה תאגון אונייה בשם זאב ז'בוטינסקי. אז הנה, אתם רואים מה שנקרא, בעין חזון ייפרע עם, כן. וזה ממשיך, עיר אחרת שחודש אחר נתניה, גם כן טקס גדול, שבה קוראים רחוב על שמו של ז'בוטינסקי, ושם כמובן בן עמי מדבר, ושוב שם טקס גדול. גם אני לא רוצה להלאות אתכם, עניין אותי באיזשהו שאלה, ואתה, איזה מוזיקה ניגנו שם? כלומר, באיזה טקסים היה תקווה, באיזה טקסים היה את ההמנון, כן, ובאיזה טקסים היה את שניהם, אפשר פה לראות כל מיני דברים, אבל לא נלאה אתכם. חדרה, אם אתם רוצים לדעת, בדצמבר החליטה לקרוא רחוב על שם ז'בוטינסקי, להחליף את שמו של בילו. אף אחד מתנועת החירות לא מחה על זה, נושא הזה, זה בסדר גמור. גם ראשון לציון החליטה, פתח תקווה החליטה בינואר 41 את הדרך שנקרא דרך תל אביב יפו, ובטקס שנעשה במרץ 41 בי"א באדר אלפים, הזמן הוא גם הזדמנות טובה לטקס, קראו לזה רחוב ז'בוטינסקי. ב-43 החליטו להאריך את הרחוב עד מה שהיום קריית אריה, וככה נוצר אותו ציר מפורסם שאנחנו מכירים, שהוא אחד הרחובות לדעתי הארוכים במדינת ישראל, אולי רחוב הרצל בדרום הוא יותר במושבות לשעבר הוא יותר ארוך, ופה תרשו לי קצת להתקדם קדימה, כן, מגיעו פה תל אביב, זה אחד הסיפורים המדהימים שאני פגשתי, זה שב-1949, בסתיו 1949, יש שערוריה, מיני שערוריה קטנה, כי ועדת התכנון של עיריית תל אביב מחליטה באזור שבמזרח לרחוב ז'בוטינסקי בתל אביב, לבנות שיכון חדש, ומיד נזקים הצודקים והנרדפים, איך מעיזה עיריית תל אביב וסוכני הטשטוש וההכחשה שבתוכה, למנוע מצב, לחסום את החיבור האפשרי ברחוב ז'בוטינסקי בתל אביב, להציר עד פתח תקווה בעצם, כן? ורוקח מגיב בכעס גדול, ומציע בכלל אפשרות, שאולי בכלל אפשרו בכל הארץ, יעשו כל מיני אפשרות של רחובות שיהיו ככה וכו' וכו', ואין הדעת מעלה על זה. אבל עוד פעם, כבר ב-49 מופיעה התחושה הזאת של מה שנקרא, אנחנו נרדפים, יש כוחות אפלים שפועלים נגד הגשמת, אבל זה קצת מוגזם כמובן, זה 49. מעניין רק למי שרוצה לדעת, הוויכוחים מתחילים גם קודם. ב-42 למשל, עיריית ראשון לציון, סליחה, המועצה המקומית של ראשון לציון מתכנסת, בשאלה, ההחלטה העקרונית מתקבלת ב-40, אבל לא קבעו את שם הרחוב, וכל עוד לא קובעים איזה רחוב ייקרא, אי אפשר לדעת מה לעשות. אז יש ויכוח איזה רחוב ב-42, שנתיים אחר כך. עכשיו, אנשי התנועה הלאומית מבקשים שזה יהיה רחוב ירושלים, או הכרמל שזה ממזרח, רחובות ראשיים. ראש המועצה, חביב, שהוא איש הפרוגרסיבים דווקא, מציע רחוב די חדש ממערב, והוא אומר, זה יהיה הרחוב של העתיד, ואנשי התנועה אומרים בעצם שאולי הרחוב המרכזי כדי לקרוא אותו שם את ז'בוטינסקי, כי מישהו הציע לקרוא אותו שמו של צ'רצ'יל, והרי ז'בוטינסקי הוא הצ'רצ'יל של תנועתנו, וכו' וכו' וכו'. בסוף כמובן השמאל וראש המועצה מנצחים, ודרך אגב, מי שמסתכל בראשון לציון, הרחוב ז'בוטינסקי הוא אחד הרחובות הראשיים. כלומר, פה באמת, זה נבואה שבאמת צדקה. זאת אומרת, זה לא היה מה ש... וקצת ככה, עוד פעם, לעשות את הדברים יותר נחמד, ב-43, ידיעה מאוד מעניינת, שהלוחמים, החיילים הארץ ישראלים שהגיעו לטוברוק, מחליפים שם את השמות, על דעת עצמם, כמובן, השמות האיטלקיים, כן? ואת רחוב ויטורי אמנואל, הם קוראים לשמו של ז'בוטינסקי. זה לא החזיק מעמד כמובן וכולי, עלובים אחר שינו, אבל התחושה הזאת היה גם רחוב תל חי וכולי וכולי, ככה שדברים נעשים. תראו,
שתי ערים לא דיברתי עליהן. לא דיברתי על חיפה ולא דיברתי על ירושלים. אז בואו נדבר על ירושלים. ירושלים נורא קלה. בירושלים אין רחוב ז'בוטינסקי בכלל, כי זה הבריטים קובעים איזה רחובות. יהיו שם גם אין רחוב הרצל. כל עוד יש בריטים שם. ז'בוטינסקי מת ב-1940. אין הרצל ואין ז'בוטינסקי. זה צריך לחכות להקמת מדינת ישראל. חיפה כן מחליטים, אין חיפה, זה הדר הכרמל שמחליט לבד על השמות רחובות, והדר הכרמל מחליטים לקבוע רחוב, זה לא קורה עם זה כלום. השמועה היא שיחליפו את רחוב ירושלים, ומיד נזעק מישהו במכתבים, זה הכל מכתבים. מה פתאום לוותר על ירושלים? אני מעריץ של ז'בוטינסקי, אבל למה לוותר על ירושלים? וכו' וכו'. תמיד השאלה איך עושים את זה. כרחוב מרכזי הוא בדרך כלל תפוס כבר, אין מה לעשות, מי שרוצה. ולא קורה כלום בחיפה. אז אחרי המדינה בעצם בגדול, שתי הערים השנייה והשלישית של הארץ שלנו, קורות רחובות לשם ז'בוטינסקי, אז נראה את זה ככה. בחיפה זה בשנת 53, מחליטה עיריית חיפה לקרוא רחוב על שמו של ז'בוטינסקי, בהתאם לנאמנות הגדולה לעברית, קוראים לרחוב הזה רחוב זאב, וזה בכרמל הצרפתי, רחוב קטן יחסית, קרוב מאוד לרחוב צ'רניחובסקי, ואני רוצה רק לקרוא לכם, כי מכתב זוהם שהגיע לעירייה בעקבות ההחלטה הזאת, כותב מישהו. עם זאת, כשראיתי את גודל הרחוב המנציח את זכר יוצר הגדודים ומקומו הנידח בעיר, צמרמורת החזדני, האם זה שכר האיש הגדול הזה, האם גמול מצייר כזה בלבד, יגמל למנהיג דגול בישראל, וכו' וכו' וכו'. מה, למה לא תעשו כערים אחרות, כגון עיריית תל אביב, רמת גן, פתח תקווה, עודל, שבהם הגדילו את שמו של ז'בוטינסקי המנוח על ידי קריאת רחובות הראשיים על שמו, ועלו דרכי מלך ארוכים ונעים רבים נושאים עדיין שמות לעז ונחר, שאינם מנציחים אישים יהודים, וכן שמות רוממים שכמעט אינם אומרים מאום על הצופה. וזה לא עזר, זה רחוב זאב שם. בירושלים, בנובמבר 49, אחרי הקמת המדינה, מחליטים לקרוא את הרחוב ראשי בתלביה, שנקרא קודם השמו של האמיר עבדאללה, לידיעתכם, כן? לא הייתה מחאה על החלפת השם הזה, השמו של ז'בוטינסקי. זה נעשה ביחד עם ההחלטה לקבוע את רחוב הרצל, שאנחנו מכירים היום בירושלים. מה שהסיק את תנועת החירות, אני לא אכנס לנושא, אבל נושא די מרתק באותה תקופה, זה היה מאבק שכמעט הצליח ונכשל להחליף את שמו של קינג ג'ורג', להוציא, לסלק את השם הבריטי מהעיר, אבל זה לא הצליח. אבל זה הנושא של 49-50. ב-50, אבל הצודקים והנרדפים הצליחו במאמץ גדול ברגע האחרון למנוע את קיצוץ רחוב ז'בוטינסקי. חצי מנו היה רעיון לקרוא אותו על שמו של רופין, אבל הצודקים והנרדפים הצליחו. באמת הצלחות גדולות בשמות הרחובות, חוץ מהחיבור של תל אביב עם רמת גן, כן, שזה לא הצליח. וזה ממשיך הלאה והלאה. ואני חושב, אופירה, שאולי אני אציע לך פה את האפשרות הזאת, זה כמעט כמו הצעת ניסויים. בואי נמשיך לעשות את המחקר הזה ביחד, ונדע למה בישראל יש 55 רחובות על שמם של ז'בוטינסקי. אז אופירה, כל הכבוד, תודה רבה, ואני אולי נמשיך ביחד. לפרופסור מעוז עזריהו, אמרת שבתל אביב, מעוז, רחוב ז'בוטינסקי מקביל לרחוב ארלוזורוב. בראשון לציון, רחוב ארלוזורוב מצטלב עם רחוב אחימאיר. טוב, הספר הצודקים הנרדפים נמצא למחירה כאן, צריך גם לשווק אותו כמובן, במחיר הנחה. והוא מוקדש על ידי המחברת לזכרו של אביה מרדכי, ויורשה לי לצטט, אופירה, את מצטטת גם? טוב, אז אני... לא, אני פשוט התרגשתי לקרוא את הדברים שאת כותבת על אביך, זיכרונו לברכה, ונמצאת פה אימך, תיבדל לחיים ארוכים, ובני המשפחה. אז אני אצטט מהדברים שמאוד ריגשו אותי. היא כותבת בהקדמה שלה כך: בשנת 1978 החליטו שלטונות המדינה להעניק את אות המחתרות ואות הקוממיות לאנשי המחתרות האצ"ל ולח"י. אבי מרדכי ז"ל, איש לח"י, שנעצר בידי הבריטים וישב בבתי הסוהר בארץ ובמחנות בקניה, אריתריאה וסודאן, היה בין המועמדים לקבל את האות. נשלחה אליו מעטפה מלאה בטפסים, והוא התבקש לפרט את מעשיו במחתרת. מעטפת הטפסים מילאה אותו כעס רב, ובצורך למלאם ראה עלבון צורב.
האירוע הזה הוביל לוויכוח מתמשך, אומרת כותבת אופירה, ביני לבין אבי בנושא זיכרון, הנצחה ומקומם של אבי וחבריו בזיכרון הלאומי. דבריו מאז חרוטים בליבי. לא עשיתי דבר על מנת לקבל פרס, אומר מרדכי. עד עכשיו חייתי בלי אותות אלה. תודה רבה, בלי טובות, אני אמשיך לחיות בלעדיהם. אנו, בני המשפחה וחבריו למחתרת, ניסינו לשכנע אותו להגיש את הטפסים, אך הוא עמד במריו. אינני רוצה, אמר, אין לי חלק בכל זה. את תפקידנו ההיסטורי מילאנו כטריגר. אין צורך בכל היתר. המציאות היא האותות שלנו. הצעיר תדיר. לבסוף מילאו את הטפסים אחרים, והאותות ניתנו לו באחד מהמפגשים של חברי המחתרת. כעסו לא שכח, ואני הוספתי לנהל איתו ויכוחים על הנצחה, זיכרון והיסטוריה. שנים עברו, חודשים מספר לפני מותו בשנת 2002, הוא הגיש לי מעטפה מלאה טפסים של העמותה המנציחה אנשי לחי. זה בשבילך, אמר, את יודעת מה עושים עם זה? ואתה שאלתי אותו, מה דעתך אתה מסכים? עניד בראשו כי אומר כן, ולא ישמיע קול. אז הסיפור הזה שפותח את סוגר את ההקדמה שלך בספר הנפלא שלך, פשוט ריגש אותי ורציתי לקרוא אותו. אז דברי ההקדמה האלה הם בשבילך. דוקטור אופירה גרוביס קובלסקי, בבקשה. ערב טוב לכולם. רציתי לפתוח בדברי תודה קודם כל לשר התיירות, אבל הוא לא נמצא כדי לשמוע על זה שהוא נתן את חסותו לערב זה. אני חייבת לפתוח בתודות לאנשי מכון ז'בוטינסקי, בראשם למנכ״ל המכון יוסי אחי מאיר, לכל העובדים של אמירה, אני לא רואה אותה, לאמירה שטרן, לכל עובדי המכון שענו על כל בקשותיי, ישבתי פה הרבה והם עזרו לי רבות, כמובן למנחים היקרים שלי, פרופסור וייץ ופרופסור עזריהו, להוצאה לאור, שגם הם היה לנו הרבה דיונים על איך צריך הספר הזה להיראות, ולנציג שלהם, דוקטור פייג. ואני מודה גם לכל הנוכחים פה שזיכיתם אותי לערב זה, לאמי, לבני משפחתי, ובאמת לכל האורחים הרבים שנוכחותם פה בהחלט מעניקה לי כבוד גדול. את ראשית צעדיי בחקר ההיסטוריה התחלתי פה במכון ז'בוטינסקי כשהייתי נערה צעירה, ומנהל הארכיון היה פסר גני, זיכרונו לברכה. מאז עברו ימים רבים ועסקתי במגוון נושאים היסטוריים, וחזרתי לנושא של התנועה הרוויזיוניסטית דווקא בזכות פרופסור וייץ. אני לא רציתי לעסוק בזה, והוא באחד מהשיעורים של התארים המתקדמים ממש אמר, את חייבת לעסוק בזה. והיום, נכון להיום, עם פרסום הספר, זה שאני עומדת פה לפניכם, זה סוג מבחינתי של סגירת מעגל, ובתקווה שבאמת המחקר הזה יוסיף נדבך לחקר התנועה הרוויזיוניסטית. וכמו שכבר הקראת, יש איש אחד שמאוד חסר לי כאן היום במקום הזה בבית ז'בוטינסקי. האיש הזה שלא הקדשתי את הספר הזה, הוא אבי זיכרונו לברכה. אבי מרדכי גרובייס הקדיש את כל נעוריו להגשמת הרעיונות שצמחו בארגוני הזרם הרוויזיוניסטי, כבן למשפחה מחסידי גור, ממייסדי המושבה שהיום היא עיר שקוראים לה בני ברק. הוא החל את פעילותו הרוויזיוניסטית בברית החשמונאים. ממנה באופן טבעי הוא הצטרף לאצ"ל, ועם הפילוג הוא היה חלק מקבוצת טוביה שמאוחר יותר הצטרפה ללח"י. בראשית שנת 1944 הוא נתפס על ידי הבריטים והתגלגל בין מספר בתי סוהר בארץ, ובסופו של דבר בשישי לדצמבר 1944 נשלח בקבוצה השנייה למחנות המעצר באפריקה.
שם הוא היה עצור עד מרץ 1948, את הוחזר לארץ למחנה המעצר עתלית, ומשם שוחרר באפריל 1944, וזה אפילו התפרסם בעיתון הארץ. לאחר מכן הוא התגייס עם אנשי הלח"י לצה"ל. אבי לא היה דברן גדול. לאנשי מחתרת זאת מעלה שלא תסולה בפז. אבל לנו צאצאיו זאת מגרעה, משום שהוא סיפר מעט מאוד על שהיה. האמת שאין לנו יודעים על מעשיו כלל. הוא סיפר בגאווה שבלח"י הוא הוגדר כאחראי, אבל לא פירט את משמעות המושג. הוא הרחיב בתיאוריו כיצד חפרו מנהרות, את מנהרות הבריחה ממחנות המעצר וכיצד צילקו את האפר. את זה אני זוכרת. הוא הסביר לנו, הראה לנו איך הם הכניסו את החול במכנסיים, והם היו הולכים והיו חורים בעסקים שהיו להם כדי לפזר את החול במחנה. הוא סיפר על קבוצת הכדורגל של מחנות המעצר, הוא השתתף בה בעיקר בגלל שהייתה תמונה וביקשנו הסבר מה זה אומר. סיפור אחד הקשור למעצר ממחיש יותר מכל את הנושא בו עסקתי בספרי. מכיוון שאבי היה מועמד לשחרור מהמעצר לפני קום המדינה, הוא קיבל הוראה ממפקדיו במחתרת לוותר על כל רכושו במעצר שהיה ארוז במזוודה, ולקבל מזוודה מיוחדת, דרכה הוא יבריח החוצה את אחד העצורים שהיה חשש שהבריטים לא ישחררו. הייתה זאת הוראה שקיבלו כל המשתחררים. אבי ציין שלא ספציפית היה מזל גדול, משום שהוא היה צריך להבריח במזוודה תימני קטן ורזה. הפעולה בוצעה בהצלחה. לימים, כאדם בוגר, נלוויתי לאבי להזכרה ליאיר בבית הקברות בנחלת יצחק. בעודנו צועדים לכיוון הקבר, בא לקראתנו איש גדל גוף. אבי והאיש התחבקו בהתרגשות רבה, ואבי אמר לי, את יודעת מי זה? את יודעת מי זה? והוא ממש התרגש, והוא אמר לי, זה האיש מהמזוודה. השניים החלו להחליף ביניהם חוויות מהימים ההם, אולם חלק מהדברים לא הבנתי, והייתי צריכה הסבר ופירוש. וזאת הנקודה שאני מבקשת לקשור לספרי. ספרי שכותרתו הצודקים והנרדפים במרכאות, מיתולוגיה וסמלים של תנועת החירות, אינו עוסק בסיפור היסטורי כרונולוגי של מפלגה, אלא עיסוקו במיתוסים וסמלים שלה, אלו באו לידי ביטוי בשפה המיוחדת, במיתוסים בהם הם השתמשו. בכך התכתבתי עם מחקר ענף העוסק במנגנוני הפעולה של הזיכרון הקבוצתי ובפער שבין הזיכרון וההיסטוריה. סיפור העבר וקיבוע הזיכרון האישי והקבוצתי הוא חלק מהרצון של החברה האנושית ליצור סדר והיררכיה בחיי היומיום. כזה המחבר את ההווה לעבר ומציג את העתיד כחלק ממערכת חוקים ברורה. הסיפר או הנרטיב שיוצר את כל חברה חפצת חיים מכיל מיתוסים, סמלים וטקסים שנועדו להנציח את הזיכרון המשותף. תהליך זה מוכתב בכל חברה על ידי הקבוצה הדומיננטית, ולכן מיתולוגיה וסמלים וטקסים משתנים בהתאם להתפתחויות חברתיות, ולעולם הם יהיו דינמיים. כהיסטוריונית, אם יורשה לי להגדיר את עצמי ככזאת, לא עסקתי בפן הסוציולוגי-אנתרופולוגי של הנושא, אלא בפן ההיסטורי. נקודת המוצא שלי נסמכת על ההיסטוריון קרלו גינזבורג הטוען כי אין די בשאלות נכונות המופנות למקורות ההיסטוריים על מנת שנבין אותם ואת התהליך ההיסטורי, אלא יש הכרח בהכרת הנרטיבים של יוצרי המקורות, שהם הגורם המתווך בין השאלות שלנו החוקרים, על דרכי ליקוט הנתונים ההיסטוריים, מיונם ופירושם. הספר היווה אפוא עבורי מסע מחקרי בין הנרטיב למקורות ההיסטוריים. עיקר עיסוקו בקשר שבין ההיסטוריה התרבותית והפוליטיקה. דרך השאלות שבהם עסקתי ניסיתי להגיע לנבחי נפשה של תנועת החירות. בחנתי את המכניזם שייצר את החיוניות התרבותית של המפלגה תוך התמקדות בדיאלוג שניהלו מנהיגי התנועה בראשם מנחם בגין עם המערכת הפוליטית ועם המערכת התרבותית במדינה.
ואולי דוגמה שאני אציג כדי להבין מהו הדיאלוג הזה, אני אספר את הסיפור הבא. ב-9 לינואר 1964 שלח שופט שלום ראשי וסגן רשם בבית המשפט העליון ויינר מכתב אל הנהלת המבצע זאב ז'בוטינסקי שב למולדת. במכתבו הוא כתב, ואני מצטטת, יורשה לי להפנות את תשומת לבכם לעובדה שבכל הטקסים הממלכתיים מופיע כבוד נשיא בית המשפט העליון לאחר נשיא המדינה. מכתב זה נשלח בעקבות פרסום תוכנית טקס הקבורה של ז'בוטינסקי בעיתונות בארץ. השופט הנכבד מצא כי נפלה טעות בידי המארגנים במיקום בעלי התפקידים הממלכתיים שאמורים להשתתף בכנס. השופט אכן דייק בדבריו כי בטקס ממלכתי סדר הופעת בעלי התפקידים מחייב את הצגת נשיא בית המשפט העליון לאחר הנשיא ואין לשפצו במקום אחר כפי שפורסם על ידי מארגני טקס הקבורה. הייתכן כי מארגני טקס ממלכתי טעו ולא השתמשו בפרוטוקול הטקסים? התשובה היא שלא נפלה טעות. משום שהממשלה מעולם לא החליטה על קיום טקס ממלכתי לקבורת ז'בוטינסקי, ומארגני הטקס שהיו אנשי תנועת החירות לא פעלו על פי שום פרוטוקול של טקסים מוסכם. מה מעידה הטעות זו של השופט? דבריו מייצגים את התודעה הציבורית. התודעה של הציבור הרחב על גווניו השונים והפירוש שניתן על ידי הציבור להחלטת ממשלה על הקבורה המחודשת של ז'בוטינסקי בארץ. הפירוש היה כי מדובר באירוע ממלכתי. ואני אגיד יותר מזה, בסבירות גבוהה, אם אני היום יערוך משאל בקרב הציבור ואני אשאל איזה סוג גבורה הייתה לז'בוטינסקי בגבורה המחודשת, אני בטוחה שכולם יגידו שהייתה לו קבורה, שזה היה טקס ממלכתי. אפיזודה זו מעלה שאלה עמוקה יותר שבה עסקתי לאורך כל המחקר. התודעה של נשואי המחקר אל מול האירועים כפי שהתרחשו, והקשר בין השתיים והפרשנות שיש לתת לדברים, וזה גם מתחבר למה שפרופסור עזריהו אמר. במדע המדינה משמש המושג תהליך פוליטי לתיאור מאבקי כוח על עוצמה ועל שלטון. התהליך הפוליטי הוא פועל יוצא של מעשה רציונלי מכאן, מתוכנן שבו לוקחים חלק המעורבים במערכת הפוליטית. הגורמים הלא רציונליים, המוגדרים כתעמולה, ובהם מיתולוגיה, טקסים, סמלים ודגלים, נתפסים כחלק מעטיפה צבעונית של המעשה הפוליטי האמיתי, הרציונלי. ואין הם בעלי משמעות רבה בחקר התהליך הפוליטי, אלא שהפוליטיקה המודרנית רוויה בסמלים וטקסים, ובניגוד למה שאנחנו חושבים, הטקס משמש תמיד מרכיב מאוד משמעותי גם בפוליטיקה של ימינו. התעלמות מחקרית מפן זה של המעשה הפוליטי מחסירה אפוא היבט חשוב בהבנת התהליך הפוליטי. במחקרי בחנתי תהליך פוליטי פנים מפלגתי, בהנחה שהבנת ההיסטוריה התרבותית של חברי המפלגה ושל הפריפריה האנושית שלהם מהותית להבנת הסיפור ההיסטורי. יש שיכנו זאת הכרת רוח המפלגה, או תהליכי עומק פנים מפלגתיים המכילים מאבקי כוח על כל דבר, כולל גם על המיתולוגיות המפלגתיות, כמו גם על המיתולוגיות הלאומיות שלנו במשותף. בחנתי את המניפולציות שעשו גורמים פוליטיים בסמלים ובטקסים במודע ושלא במודע, כחלק ממאבק הכוחות שבהם הם לקחו חלק. תהליך זה הוא המרכיב המרכזי ביצירת המכניזם המפלגתי, ואני חושבת שיש התעלמות מאוד גדולה במחקר של מדע המדינה מהמכניזם הזה שעוסק בשימור הסמלים, הטקסים והמיתוסים של כל מפלגה בעצמה. המנגנון הזה משמש מנגנון חניכה להנהגת המפלגה, לחבריה ולחבריה במערכת הפוליטית. האמת שהכנתי המשך להדגים את זה בתמונות, אבל לצערי היה כאן שיבוש בהבנת המערכת, אז אין לי כאן את התמונות כדי להדגים את הסיפור עם קבורת ז'בוטינסקי, ואולי יורשה לי, אולי עוד הערה אחת.
ושוב, חבל שאין לי כאן את התמונות כדי להדגים, כדי לתת את התחושה שמדובר בתהליך פוליטי, בטקס, אם אני מתייחסת לטקס הגבורה של ז'בוטינסקי, כדי להראות אותו כטקס ממלכתי, המודל הטקסי היה קבורת הרצל, וישנו העתקה מוחלטת מהטקס שעשו לקבורת הרצל, מהרגע שהמטוס מגיע ועד רגע הקבורה. כל המודל הוויזואלי הוא העתק אחד לאחד. אחת הבעיות הייתה השימוש, העובדה שלמעשה, שוב, בניגוד לדימוי, צבא הגנה לישראל לא לקח חלק בקבורה, שזה היה דבר, אתם יודעים איזה צבא לקח חלק בקבורה? בתקסים, צבא ששם, זה הצבא הצרפתי, ישנה ממש, זה לא מחלקה, אפילו פלוגה שלמה, כולל התזמורת של, התזמורת הצבאית הצרפתית, כן, הם השתתפו בטקס מיוחד, המטוס עצר בפריז, ושם היה הטקס שבו השתתף הצבא, אבל הבעיה הייתה איך... גם ראש הממשלה, אשכול. לא, אשכול לא השתתף בטקס, אני סליחה. הוא היה, הוא הגיע לפני והוא דאג לא להיות בטקס. הוא הגיע לפני, עשה סיבוב, בטקס עצמו היו בכירים, אפשר להגיד כמעט חלק גדול מהממשל, משרי הממשלה הצרפתית, אבל לא הממשלה הישראלית. כן, זה נושא, זה אחד הנושאים שאני ככה חושבת להרחיב עליהם. הסיפור של צרפת ותנועת החירות הוא סיפור מאוד מעניין. הטענה המרכזית שלי זה שאין ספק שצרפת הייתה מעורבת בפוליטיקה הישראלית בשנות ה-50, והמעורבות שלה הייתה בכך שהם נתנו לגיטימציה חסרת תקדים לתנועת החירות ובגין. הקשר בין תנועת החירות וצרפת זה נושא בפני עצמו. מנחם בגין בשנות ה-50 כל שנה היה יוצא לחוץ לארץ למסע בין קהילות יהודיות, אבל למסע שבמסע הזה תמיד היה גם אתנחתא בצרפת. שם הוא נפגש עם ראשי המדינה וקיבלו אותו בדרך כלל ברמה של כאילו מגיע ראש ממשלה. הוא היה חבר הפרלמנט היחידי לדעתי, לפחות בשנות ה-50, לדעתי גם בשנות ה-60, שנסע, דיבר בפני הפרלמנט הצרפתי. יש, הוציאו, מכון ז'בוטינסקי גם הוציא את זה כחוברת את הדברים שהוא נסע שם. ואין ספק שחלק, ואנחנו רואים את זה גם בטקסים שהיו בארץ, שוב, בספר אני מדגימה אותם, הרבה מאוד טקסים שהיו בארץ בשנות ה-50, שזה היה מגיע... ג'אק סוסטל. נכון, ג'אק סוסטל הוא אחד מהגורמים, אבל גם פייר קנינג מגיע, פייר קנינג היה בקבורה של ז'בוטינסקי, הגנרל פייר קנינג. והם מגיעים לטקסים פה בארץ, נגיד טקס העשור לכיבוש יפו, היה טקס מאוד גדול בתל אביב, מגיע סדרה גדולה של פוליטיקאים צרפתיים, כמובן ג'אק סוסטל הוא אחד הבולטים שבהם, ואז אין ברירה ויש הרבה מאוד דיונים מה עושים, כי מגיע בעל תפקיד מאוד גדול וצריך לתת גם נציגות לנציגות של הממשלה, כי זה אי אפשר להתעלם שמגיעים חברי פרלמנט ונציגי ממשלה, ואז הממשלה צריכה לשלוח נציגים, אבל הם לא רוצים לשלוח נציגים, אז מה עושים עם זה? בחוץ לארץ זה יותר בולט. כל הנציגויות של ישראל, הראשי נציגויות שלחו מכתבים ואמרו, נו, מה עושים? בגין מגיע. אוקיי, בגין מגיע, אפשר להתעלם, אבל מה קורה שמזמינים אותו לפרלמנט, ומה קורה שהוא נושא שם, אז אנחנו לא יכולים לא להיות, אז מה עושים? כי אחת הבעיות הייתה, אחת הנקודות שמאוד בולטות, שכל אירוע של תנועת החירות, הנציגות הממשלתית החרימה את זה באופן מוחלט, את כל בעלי התפקידים לא הגיעו. טקס העשור למותו של ז'בוטינסקי 1950, שנערך בכפר המכבייה, שהיה אירוע חסר תקדים בשנות ה-50. אנחנו מדברים על עשרות אלפי אנשים שהגיעו לכפר המכבייה, שזה באמת, בהיקף של האנשים שחיו בארץ, אנחנו מדברים על טקס אדיר ממדים, בקושי מצוטט
עיתונות, ואף נציג, אני בדקתי את זה כאן בארכיון, יש תיקים מלאים, נשלחו הזמנות לכל מי שרק אפשר, וכולם, במקרה הטוב ענו בחזרה, במקרה שהם היו מנומסים, אז הם חזרו ואמרו, טוב, אנחנו לא יכולים, כל אחד נתן איזה סיבה למה לא הגיעו. ויש עוד איש אחד שלא השתתף בטקס הזה, וזה היה בגין. בגין עשה, עדיף להשתתף בארצות הברית בניו יורק. למה? כי הטקס בניו יורק, שם, שוב, באותה שיטה, הנציגים הרשמיים היו חייבים לקבל אותו, כי הוא היה נציג של הכנסת, ונלוו גם בכירים אחרים, ואז היה חייב, זה חייב גם את כל הקונסוליה ואת כל בעלי התפקידים להשתתף גם כן בטקס. אז עדיף להיות בטקס בניו יורק, שזה שוב, זה אקט של קבלת לגיטימציה ברגע שאנחנו שהוא נוסע לחול. הסיפור של הצרפתים לא נחקר. זה מתחיל גם בפרשת אלטלנה, אבל אני לא ארחיב ואני לא אדבר על פרשת אלטלנה. כל הנשק על אלטלנה היה הצרפתי, הם נתנו את זה בלי לתת, הם מילאו אונייה מלא בנשק. יש כמה פרסומים עכשיו שהשתחררו, אני חושבת שזה נושא למחקר, אני חושבת שזה אחד הנושאים החשובים ביותר למחקר, המעורבות הצרפתית בכלל בלגיטימציה של תנועת החירות. אז זה לגבי השאלה כאן שנשאלה. שוב, אני אחזור לנושא של קבורת ז'בוטינסקי, איך עושים את זה שזה ייראה כאילו צבא. אז את ארונו של הרצל שמגיע, יורד מהמטוס, שמים על קומנדקר צבאי וחיילים הולכים, אבל אין צבא, הצבא לא יכול להשתתף כאן. אז מה עושים? אז סוחרים קומנדקר שהוא ייראה בדיוק אותו דבר כמו הקומנדקר הצבאי, והאנשים שמילאו את התפקיד, נקרא לזה הכאילו צבא, זה האנשים של ביתר, כי המדים דומים ויש לנו כאן את מצעד. הוויכוח כאן היה, שוב, אם תסתכלו על התמונות, תסתכלו אחר כך בספר, אני אראה התמונה של קבורת הרצל בתל אביב, על שפת הים מול איפה שהיה פעם האופרה. שם במפתח, בקצה של רחוב אלנבי, אותה תפאורה בדיוק עם הקנים שהייתה בקבורת הרצל, בדיוק אותו דבר שמו לז'בוטינסקי, וככה יצרו דימוי מאוד שמדובר באירוע ממלכתי, למרות ששוב, הדבר היחידי שהממשלה נתנה, ממשלתו של אשכול נתנה, זה נתנה את ההסכמה, את ההוראה, אבל הם אמרו, והיה ויכוח על זה, ז'בוטינסקי מאוד לא אהב את זה, ובסופו של דבר, אולי אני אקריא את הדברים שהוא אמר אחרי, בתום הטקס, אז הוא אמר כך, דבריו של ארי ז'בוטינסקי לאחר הטקס מסכמים את הנושא ומצביעים על הדרך בה יצרו את התודעה הציבורית. ואני מצטטת. ולאלה מידידינו אשר עדיין מדוכאים מכך כי ההלוויה לא הייתה ממלכתית, אודה לך אם תאמר בשמי, כי הנני מאמין שהדבר החשוב הוא כי העניין בוצע על ידי הממשלה המורכבת כולה ממתנגדיו ויריביו האישיים של אבי. משמעות חינוכית ואפילו היסטורית עמוקה נודעת לעובדה זו, ואני חושבת שהדברים האלה מסכמים את כל מה שרציתי להציג בספרי. והשאר, כנאמר במקום. כן. התעכבת הרבה על הנושא של הלוויה והטקסים וכו'. ואמרת, בשבילי זה היה חידוש שזה לא הייתה הלוויה. אבל האם היה ויכוח אם ז'בוטינסקי ראוי, עצמו ז'בוטינסקי ראויות להתאמן בהר הרצל, על יד הרצל. זה מאמר משותף. זה, כן, טוב. אז לאור השאלה, אז אני ארחיב. לא, היה ויכוח מאוד גדול. הנושא של קבורת ז'בוטינסקי המחודשת, למעשה, ישנם שלושה דיוני ממשלה על הנושא, כל פעם בתקופה אחרת. כשהדיון, אנחנו בדיונים האלה עולה השאלה באמת בכלל, האם לתת את ההוראה, כי הרי
לאלה שלא מכירים, אז אני אתחיל מההתחלה. ז'בוטינסקי כתב צוואה. בצוואתו הוא כתב שלא אכפת לו מה יעשו, אני, שוב, אני אומרת את זה מהזיכרון ולא במילים של ז'בוטינסקי, ואני לא קטונתי. הוא אמר שלא אכפת לו למעשה מה יעשו עם גופתו אחרי שהוא ימות. אבל דבר אחד הוא מבקש, שאת גופתו לא יקברו בארץ ישראל, אלא בפקודת הממשלה העברית שתקום. הדברים האלה של ז'בוטינסקי רצו לבטא את אמונתו בכך שאכן תקום מדינה יהודית, ורק אז הוא מוכן שיתמנו אותו בארץ ישראל. לאור זאת, כל עוד לא הייתה מדינה, אז לא היה מה לדבר. גם כל עוד היה השלטון הבריטי בארץ, זה ברור שהם לא היו מסכימים לכזה אירוע. ברגע שקמה מדינה יהודית, וברגע שזה לא רק שקמה מדינה יהודית, גם הביאו את הרצל לקבורה בארץ וחנכו את הר הרצל, ועל זה כתב פרופסור עזריהו. פורמלי. מה? אבל אנחנו צריכים לזכור שבשנות ה-50, בשנות ההליך של כמעט כל, אפילו כתבו על זה כל מיני, בבדיחות הדעת, שלמעשה כל שבוע הייתה פה איזו גבורה של איזה אחד מהאנשים שנפטרו בגולה, ואחד מכל מיני פונקציונרים כאלה ואחרים, לא רק מנהיגים, גם בדרגים הרבה יותר נמוכים. עכשיו נותרה כאן שאלה, מה עושים עם ז'בוטינסקי? והדיונים רצים בסיפור הזה מהרגע שקמה המדינה. כשאומרים, אוקיי, צריך להגשים את הצוואה, ומשפחת ז'בוטינסקי, כאן היה כאן איזה, אפשר להגיד אפילו מאבק פנימי, כי משפחת ז'בוטינסקי טענה שאסור לבקש, שזה פוגע בכבוד המת, וצריך להגיע למצב שהממשלה, איך עושים שהממשלה תיתן את ההוראה בלי שביקשו. נו, זה סיפור מאוד מסובך, זאת אומרת, הלחצים היו רבים, כל מי שהיה לו קשר לבן גוריון מהתנועה הרוויזיוניסטית, חוץ מבגין, בגין לא דיבר, תמיד היו אחרים, אבל אכן כן, שכטמן הרבה היה לו קשר מאוד גדול עם בן גוריון, זה מאוד מעניין הקשר שלו, גם יש לו קשר מאוד עם גולדמן, שזה גם כן סיפור מאוד מעניין, אבל הוא נפגש עם בן גוריון על הסיפור של כתיבת הביוגרפיה הידועה של שכטמן, וכשהם נפגשים, אז באופן אוטומטי, בשיחות הוא גם מעלה, טוב, אז צריך לקבור את ז'בוטינסקי, ומה אתה אומר, ובן גוריון מתנגד. בן גוריון, אני חושבת שהשיא בסיפור שיש דיון ב-58 בממשלה, ומעלים, ואשכול אומר, אבל זה ייחשב כאילו שאתה נוקם באופן אישי, ובן גוריון, מהפרוטוקול ומהטון, אני אגיד את זה ככה, הוא ככה מתפרץ ואומר, הוא לא יגיד לי מה לעשות. הוא, הכוונה לג'בוטינסקי, שב-58 הוא כבר היה מת כמה? 18 שנים. אפשר להגיד, הדיון בכלל, קודם כל לתת את ההוראה. עצם ההוראה, קודם כל, הוויכוח הראשון היה בכלל לתת את ההוראה, שהממשלה נותנת את הפקודה של מה שכתוב בזה, זה לא היה. אז כל עוד לא הייתה את ההוראה, לא היה בכלל דיון על המקום, אבל אני יכולה להגיד עוד דבר אחד, משפחת ז'בוטינסקי לא בהכרח ראתה את הר הרצל כמקום הקבורה של כמקום הראוי לקבורתו של ז'בוטינסקי. ארי ז'בוטינסקי השאיר מכתב סגור, שנמצא פה במכון, שהוא היה סגור, הוא נתן את זאת לאחד מראי מכון ז'בוטינסקי, ראי מסדר ז'בוטינסקי, ואמר, אוקיי, אני נוסע ללמד באתיופיה, ואם במקרה משהו, ולא יוכלו להשיג אותי, אז תפתיר, ויהיה משהו, יתקדם משהו בסיפור של קבורת ז'בוטינסקי, אז תפתחו את המכתב. עכשיו, מה יש במכתב? במכתב הוא אומר ש... הר הרצל זה לא בהכרח המקום המרכזי, גם מתאים לו, הוא מציע שני מקומות.
המקום אחד שהוא מציע זה הר תבור, כי יש את הסיפור של ז'בוטינסקי שעוסק בכך שהוא מגיע להר תבור ופוגש את ה... כן, אז זה גם מקום מאוד מתאים. ומקום אחר שהוא מדבר עליו, נו, ומאוד הגיוני, שלהיות בכוכב הירדן, שם מול הצד השני של הירדן, מול שמאל הירדן, נו, זה מאוד הגיוני, למה דווקא, אולי שווה לעשות דווקא פנתיאון של, כמו שיש פנתיאון לתנועת העבודה בכנרת, אולי שווה לעשות פנתיאון לתנועה הרוויזיוניסטית, כן, הם העלו את זה. וכנראה שדיברו על זה, כי אחר כך מצאתי בפרוטוקול של בהנהלת הסוכנות היהודית, שאני לא זוכרת כרגע מי, אין לי, עד כדי כך לא הכנתי, אבל שאמר, אוי ובוי, הרוויזיוניסטים מקימים לעצמם, רוצים, יש שמועה שהם רוצים להקים לעצמם פנתיאון משל עצמם, וזה מאוד לא טוב שיהיה כאן איזשהו פנתיאון רק של הרוויזיוניסטים. עדיף בהר הרצל. אז עדיף כבר בהר הרצל. ואחר כך, שכבר יש את ההחלטה לקבור אותו ב-63, הוא מדבר על... ברגע שהתפרסם, אז אני... שכולם, שכל הציבור יבין, פרופסור ויינץ ואנוכי, פרסמנו מאמר משותף בכתב העת קתדרה שעוסק באותם פרוטוקולים של דיוני ממשלה, אחרי שהפרוטוקול האחרון של פורסם נפתח לציבור, וזה יצא לא מזמן בקתדרה 155. כן. המעניין הוא בכל הסיפור הזה זה ש... הדיון על המיקום המדויק מתחיל ברגע שישנה את ההחלטה להביא, זאת אומרת, זה מ-66, אחרי שיש את ההוראה של שאשכול, שוב, זה גם כן היו הרבה דיונים, ואז מתחיל... כן, ואז מתחיל הדיון איפה לקבור. אשכול לא רצה בהר הרצל. אשכול לא רצה בהר הרצל, אשכול לא רצה ולא רצה הלוויה ממלכתית. לגבי הנושא של הר הרצל, בסופו של דבר, אפשר להגיד שאורי לוברני ועוד איזה חבורה שם יושבים, והם סוגרים את העניינים מאחורי הגב של אשכול, ודי מעמידים אותו ואומרים לו, טוב, בסדר, אז ניתן את הר הרצל, ועכשיו השאלה, איפה המיקום? בדיוק מה שמעוז אמר, יש ויכוח על המיקום, כמה זה קרוב להרצל, כמה זה רחוק מהרצל, מדדו את זה במטרים, הלכו שם ומדדו, וזה כן קרוב, וזה לא קרוב, וזה אולי בצד, בסוף זה לא כל כך בצד, אבל הכוונה הייתה שזה יהיה בצד, שזה לא יהיה מקום מרכזי, כי זה לא מגיע לו שהוא יהיה יש המון המון דיונים. בסופו של דבר, המציאות והלחץ הציבורי כאן, אין ספק, התקשורת עשתה כאן מהלך מאוד משמעותי, ההשפעה של התקשורת, גם על זה שזה נכנס בתודעה כלוויה ממלכתית, גם המיקום בהר הרצל, למעשה התקשורת עוד בכלל לפני שסיכמו ועוד לפני הכל, התקשורת פרסמה, אז הם מביאים אותו ויופי וקוברים אותו בהר הרצל. מי אמר? מה פתאום? אף אחד לא אמר. זה היה מנוגד להחלטת, אבל בעיתונות כבר התפרסם שזה יהיה בהר הרצל, כבר אי אפשר היה לקחת את זה כבר אחורה, זה היה נראה רע מבחינת הממשלה אם היו לוקחים את זה אחורה, והנה דוגמה דווקא שתקשורת היא לא תמיד עוינת, כמו ש... בתנועה בדרך כלל נוהגים להגיד. אני לא רוצה להעריך, אבל זה מעניין לציין שאשכול עצמו לא רצה להעריך. בן גוריון לא רצה. אלא בקבוצת גנדבק, שמה הוא קבוצ, הוא לא רצה להעריך. אולי בגלל ז'בוטינסקי. אבל... לא. מה? מה סטור? אשכול בארץ. אשכול בארץ, לדעתי. אני כל שם, כשאתה ים בגלל. אבל בן גוריון לא קבור בארץ. בן גוריון קבור בשדה בוקר, וכל עיר שימה, וגם מנחם בגין לא קבור בארץ, וזה סיפור. יש טענה שמרים אשכול רצתה שיהיה לה שלאשכול יהיה קבר בהר הרצל כדי לא להיות ליד הקבר שבשבע אשתו השנייה. טוב, זה כבר מה שנקרא הסיפורים של הגירושים אחרי המוות, ותראו, זה מעיד שגירושים לא נגמרים וממשיכים גם אחרי המוות.
קהל נכבד, אני מאוד מאוד מודה לכם שהגעתם, ושוב תודה לכולם על שזיכיתם אותי בערב זה. תודה רבה לדוקטור אופירה גרובייס קובלסקי. אגב, בן גוריון נימק את אי רצונו למלא את צוואת ז'בוטינסקי במילים הבאות: אנחנו לא צריכים בארץ ישראל עצמות של יהודים, אנחנו צריכים בארץ ישראל יהודים חיים. זה בן גוריוניסטי אופייני. בכל אופן, ערך פה וריתקת אותנו בנושא של העלאת עצמות זאב ז'בוטינסקי. אני רוצה להגיד לכם שבארכיון של המכון יש עשרות אם לא מאות תיקים של מה שנקרא מבצע זאב ז'בוטינסקי שב למולדת. מהארכיון הזה את שאף כמובן את החומרים שלך. זה היה מבצע צבאי לכל דבר. שר, את בטח זוכרת את זה, יש פה נמצאת כוסה מבטיקות התנועה, זוכרת איזה מבצע זה היה, באיזה ארגון כמעט חד פעמי שזה היה. בהחלט כדאי לי להסתכל ולראות את החומרים האלה, זה מרתק, פשוט מרתק. אופירה, אנחנו מודים לך על הספר, ואנחנו מקווים שכמו שנאמר פה, שיהיה ספר המשך, או ספר אחר, בתחומים שאת נכנסת אליהם, וחשוב שיש לנו חוקרת כמוך. אז תודה רבה, וברוח הערב הזה, שהוקדש לתנועת החירות, אני מאחל לכולכם חג חירות שמח. תודה רבה.